שלום חברים ושוב אתכם סיקור טיים. רציתי לומר שהסרטון הזה לא היה מתוכנן לצאת בשפה העברית, אך עקב ביקוש רב של חברים שלי אני דברתי אותו גם בעברית. אז אם גם אתכם עניין הסרטון הזה, שימו לייקים, תרשמו תגובות, כי לדעת שזה כן תוכן שמעניין אתכם. אז היום יש לנו סיקור לא רגיל, אלא אלמנת קרב רוסית, ומי שלח לי אותו הוא בלוגר רוסי מאוד פופולרי, והוא רצה לראות מה אנחנו חושבים על אלמנות קרב שלהם. לי וחברה שלי יצא לאכול אלמנות קרב, ולכן יש לנו מה להשוות. בקיצור, חיילי צה"ל, תום אלמנת קרב רוסית. אז יש לנו פה מנת קרב רוסית מספר 4, מה שמצחיק אותי שעל כל קופסה של מנת קרב שלהם רשום לא למכירה, אבל עדיין מוכרים את זה בכל חנות צבאית שכל אזרח יכול להיכנס ולקנות. בקיצור, לא משנה. בואו נעבור לחלק המעניין, וזה למנת קרב עצמה, נראה מה יש בה ונתחיל לטום אותה. בתוך המנת קרב יש לנו קוסמת עם בשר בקר, בשר גולש, בשר עם אפונה וגזר, ממרח כבד, ממרח בשר, נזיר מירקות, ממרח גבינה, שומן חזיר, 3 שקיות סוכר, משהו בסגנון קרקר מחיטה לבנה, רק שהוא לא מלוח, משהו בסגנון קרקר מחיטה מלאה, גם לא מלוח, אבקת להכנה מיץ בטעם, דובדבן, אפרסק ופטל, שוקולד של קצינים במרכאות, וכן חברים, שמעתם נכון, ככה זה נקרא, שוקולד של קצינים, רסק תפוחים, ריבת תפוחים, 10 מסטיקים, 2 שקיות תה ושקית קפה, אבקת שמנת מתוקה לקפה, מפיות, מחטות לידיים ולסכום, מלח ופלפל, תבליט עם ויטמינים, 3 כפיות סכין וכמה מפיות, דף הסבר על חילוק המנה ל-24 שעות, וככה הכל נראה ביחד. אז כל המוצרים כאן על השולחן, אני יודע שלא רואים אותם, לסרי הסטודיו צרה יחסית ולכן אנחנו לא יכולים להראות לכם הכל בו זמנית, כבר ציינתי לכם את כל המוצרים ולכן זה הזמן להתחיל לטום אותם. רק רציתי לציין שבשדה התעופה לקחו לנו את הגפרורים, טבליות אלכוהול לחימום, האוכל ובעצם גם את המתקן החימום עצמו. אז נגיד שאיבדנו את זה והיום אנחנו נאכל את המנת קרב מבלי לחמם אותה. וכמובן שגם אם היינו רוצים לחמם אותה לא היינו יכולים מפני שאנחנו בסטודיו והכל פשוט ידלק פה. חלק מהאנשים עלולים להגיד שזה לא טעים בלי חימום, אבל אנחנו בכל מקרה ניתן את זה ככה, כי בשדה הקרב ולא תמיד יש לנו זמן לחמם את האוכל. הדבר הראשון שאנחנו ניתן הוא קוסמת עם בשר בקר, מה שאני מאוד אוהב שבנות הקרב האלה, השימורים עשויים מאלומיניום ממש ממש דק וקל, בישראל לצערנו השימורים עשויים בצורה כבדה, ממש, ולכן חייל לא יכול לסחוב אותם על עצמו. יחד עם הקוסמת והבשר אנחנו ניטעם את הדברים האלה שדברים לקרקרים, ניטעם גם את אלו עשויים מקמח לבן וגם את אלו עשויים מקמח מלא, ובואו נראה אם הטעם שלהם הוא באמת דומה ללחם לבן, ללחם מחיטה מלאה או לקרקר ישראלי. אז פתחנו את השימור עם הקוסמת והבשר וישר עולה לי השאלה, איפה הבשר פה? אני רואה פה רק את הקוסמת. את רואה פה משהו? לא. אני רואה שיש פה כמה חתיכות שמזכירות לי בשר, אבל ההרגשה היא שיש פה 99% קוסמת ואחוז אחד של בשר. לא יודע מה אתכם חבר'ה, אבל בישראל שכתוב על השימור שיש בשר בפנים, אז יש בשר בפנים. בואו ניטעם. מעניין, זה טעים או לא? לדעתי זה ממש ממש מלוח. כן, זה קצת מלוח. יכול להיות בגלל שלא חיממנו את זה. בכל מקרה, זה מלוח. בוא ננסה לאכול את זה עם המעין קרקרים האלה, אולי זה יהיה יותר טוב. למעין קרקר הזה אין בכלל טעם, ולכן לאכול איתו את הקוסמת זה סבבה כזה. אבל שוב, אם להשוות את המעין קרקר הזה לקרקר שלנו, אז שלנו הרבה יותר טעים. מה שאני אוכל עכשיו מרגיש לי כמו קרטון. בוא ניטעם עם הלבן, אולי הוא יותר טעים.
אגב, שכחתי להגיד בתאבון למי שאוכל ביחד איתנו, ומי שלא, שיעצור עכשיו את הסרטון וילך להביא אוכל. תאכלו ביחד איתנו, למה רק להסתכל עליהם? אתה לא חושב שהקרקר הלבן הזה טעים יותר? לא. שני מרגישים לי כמו קרטון. הזה של החיטה מעל לפחות יש לו קצת טעם. תשמעו, אני באמת לא יודע איך אתם אוכלים את זה. אני יכול להבין שזה במקום לחם, אבל באמת, הקרקרים שלנו הרבה יותר טעמים. למה לא להוסיף לזה תבלנים, מצל או משהו כזה? זה היה ככה הרבה יותר טעים. אולי אנחנו לא אוכלים את זה בצורה נכונה? לדעתי פשוט היה צריך לחמם את זה, אבל אין מה לעשות. היום אנחנו אוכלים את זה ככה. אנחנו בשדה קרב ואין לנו יכולת לחמם את זה. אחרת האויב יראה אותנו. בקיצור, אני מדרג את השימור הזה 6 מתוך 10. אני לא יכול להגיד שזה טעים, אבל אפשר לאכול את זה גם אם זה קצת מלוח. את המיין קרקר קשה לדרג, כי הדירוג והטעם שלהם הוא תלוי מאוד במה שאתם אוכלים ביחד איתו. אף אחד לא אוכל את זה סתם ככה, וזה למה אני לא אדרג אותם. רוצה להגיד משהו? מה דעתך? ואיך היית מדרגת את זה? אני מסכימה איתך, זה 6 מתוך 10. אז זכרנו את הקוסלמת, היה בסדר, ואנחנו ממשיכים הלאה, ואני מקווה שהמנות הבאות יהיו טעימות קצת יותר. אגב, אם עדיין לא הבאתם אוכל, אז הגיע הזמן, אני לא צריך להגיד לכם את זה כל פעם, חבר'ה. אז המנה הבאה היא בשר גולש, לא אכלתי את זה אף פעם, ועכשיו הגיע הזמן לעשות את זה, ולאכול אותו עם המיין קרקר. אז בואו ניתן. אז ככה נראה הבשר, זה נראה סבבה והעת שזה עושה לי תיאבון, אבל כמובן שיהיה אפשר יותר טוב. טוב, בואו ניתן. למה כל המנות שלהם מלוחות, תגידו לה, אני לא מבין. כן, זה להם מלוח. נכון? אז לא רק אני. הם לא חוסכים במלח. כן, לא מבין למה פשוט לא לשים מלח בשקית נפרדת, או בחבילה נפרדת, ולהוסיף קצת פלפל. רגע, שנייה, יש פה איזה מלח ופלפל. בקיצור, עדיף להשאיר את זה בלי מלח, ואז כל אחד הוסיף לפי הטעם שלו, וזהו, זה הכי פשוט. אגב, עם הקרקר הזה סביר, הטעם מאוד סביר, כי בעצם הוא לא מלוח, אז הוא מחפה אחד על השני. לא, זה עדיין מלוח. ומסוג הזה, שמי, תכלס זה די טעים, עם הקרקר זה לא כזה מלוח. לדעתי זה הרבה יותר טוב מהקוסמת. אני הייתי מביא על המנה הזאת דירוג של 8 מתוך 10. אני אסכים איתך, אגב אני באמת מרגיש שעם הקרקר זה הרבה יותר טוב, כי בלעדיו זה בכלל מלוח. הקרקר בעצם שוב מוריד את רמת המליחות שלו. נראה לי סתם התרגלת למלח. יכול להיות. אנחנו נאכל בינתיים את כל מה שנשאר ואתם יכולים להמשיך לצפות בנו, אבל כמובן שעדיף לכם לעצור עכשיו, שוב אני מזכיר לכם ללכת לקחת אוכל. גם אם עכשיו נגמר לכם, אז תעצור עוד פעם ותלכו לקחת אוכל. בואו נעבור למנה הבאה. ואנחנו ממשיכים לזכור את המנות שיש במנה הקרוסי, ועכשיו יש לנו מה? בשר עם אפונה וגזר. אני אישית לא אוהב אפונה, אבל בכל מקרה איתם, כי יכול להיות שזה יהיה טעים. אגב, את המנה הקודמת אכלנו עד הסוף, באמת שהייתה טעימה, וחבל מאוד שאין מנה כזאת במנת קרב הישראלי. פעם היה את הלוף, אך עכשיו הוא כבר לא קיים, וכמובן שלא נראה ככה, אלא פחות טוב מזה. בקיצור, בואו ניתן. אז במנה הזו אנחנו יכולים לראות את האפונה, הגזר, אבל את הבשר כמעט ולא רואים, למרות שכאן יש אותו יותר מאשר שהיה בקוסמת. מהבשר, אבל עדיין לא במידה שהייתי רוצה לראות. יש חתיכות קטנות של בשר ועדיין לא מספיק. אתה יודע שאני ממש לא אוהב את אפונה. נו ומה, יאללה תאכלי כבר. אם גם אני לא אוהב אפונה ואני עדיין אוכל את זה, אז גם את. מה לא נעשה בשביל העוקבים שלנו, נכון? סולד, זה טבעה. נו. עוד יש חתיה בו. המנוע הזו לפחות לא מלוכה כמו השאר, ועוד לא הבנתי אם זה טעים או לא. אני נגיד לא אהבתי כי יש פה אפונה, אבל זה לא אובייקטיבי.
אני גם, כמו שאמרתי, לא אוהב אפונה, אבל אפשר לאכול את זה, אפילו הייתי אומר שזה טעים, גם בלי קרקר. יש פה מעט בשר, אבל לפחות יש אותו, והגעתי למסקנה שזה טעים. בואו נטעם ביחד עם הקרקר. אני אשים למנה הזאת 4 מתוך 10. לדעתי זה ציון לא הוגן, כי את לא אוהבת אפונה. לא יודע אם להסכים אותך, אני כמובן גם לא אוהב אפונה, אבל תראי, הייתי מדרג את זה 8 מתוך 10, כי יש כאלה שכן אוהבים את זה. חוץ מזה 8 כי יש פה מספיק בשר, ולדעתי המנה גם טעימה בלי הקרקרים, ופשוט אפשר לאכול אותה. אבל למה כל כך קצת בשר? תראי, זה מנת קרב לחיילים, הם לא יכולים להתלונן על האוכל, אז תוכלו למה שאפשר. אז מאיפה הם צריכים לקחת את הכוח אם אין בשר מהאפונה? מהנשמה של עצמם, אני לא יודע. יאללה, בואו נעבור למנה הבאה. תכלס, במנה הקרב הזו יש די הרבה אוכל לאדם אחד לימה, ואפילו מעבר למה שצריך. אנחנו שניים ולא אכלנו הכל, אז ככה, שאם אתם הולכים לאנשהו ביחד, לדוגמה, לטיול יום אחד, אתם יכולים לקחת אתכם מנק אחד כזה, היום אפילו יישאר לכם קצת, גם אם תשבו ממש על האוכל, אז המנק יספיק לכם אחד בוקר וצהריים, או צהריים וערב אם אתם הולכים בתור זוג. ועכשיו יש לנו איזה שומן חזיר. שומן חזיר, משומר ומלוח. אני אישית לא אוהב ממש מנות כאלה וגם היא, אבל מה לעשות בשביל העוקבים שלנו, אז בואו ניתם את זה. אלכס, רק אתה תואם את זה. סמק. אז אני מזכיר לכם שאנחנו תואמים שומן חזיר ואני פחות אוהב את זה. טוב, נו, בטוח לא תתאמי? לא, אני אוותר על החוויה כדי שישאר לך יותר. סבבה, סבבה, אין בעיה. אני לא ממש רוצה לטעום. תאיל? ככה, אני שואלי. נו, עוד יאים, ספיק. очень жирная. יו, זה ממש שומני, ממש לא יכול להגיד שזה טעים, גם לא עם המעין קרקר, ואי אפשר לאכול את זה נקי. אני בכל זאת שם את הזקוסות. может נגלת שעה סקונדשקה. בואו נשים את זה על הקרקר, אני לא יכול להגיד שאני הולך להקים מזה, אבל זה ממש ממש לא טעים. כמובן שאלה שאוכלים את זה מעלות בטח אוהבים את זה, כי זה טעם נרכש בסופו של דבר, ולכן אפשר לראות אנשים מאוד צפון, כולל אוקראינה ורוסיה שאוכלים את זה. גם החתיכת שומן מעל הקרקר לא טעימה. אולי באמת מישהו מכם אוהב את זה ואני לא מבין כלום, אבל כרגע אני מדרג את זה 3 מתוך 10, כי אני ממש ממש לא אוהב את זה. עדיף בואו נעבור כמנה הבאה שהיא ממרח כבד או בשר, ומה ההבדל ביניהם? לא יודע, יש להם את אותה עטיפה ואותה התמונה. מה זה החרא הזה בכלל? למה ככה? אם יש לכם מושג למה זה זהה ככה, תרשמו בתגובות. בואו נטעם את הממרחים שלנו, אז כפי שאתם רואים, במראה החיצוני הם נראים אותו הדבר, ולכן אני לא מבין מה ההבדל. אבל בואו נראה, אולי כן יש הבדל בטעם. ואגב, לדעתי הממרחים בישראל נראים יותר טוב, אבל זו רק דעתי האישית כמובן. יאללה, תמרחי לעצמך. איזה אתה רוצה? מה איזה? את שניהם. תני לי כף בבקשה. לפני שאנחנו מורחים את זה על הקרקר, בואו נטעם את זה ככה. זה הממרח הכבד שלנו. אוקיי, וזה הממרח בשר שלנו. בקיצור, הממרח כבד הוא פחות מלוח, והממרח בשר אני אהבתי יותר. הממרח בשר הוא יותר רך כזה ויש שם יותר מלח. לפני שאני מוציא מסקנות, בואו ניתם עם המעין קרקרים. נתחיל מהממרח כבד. בארץ אגב הממרח כבד נראה הרבה יותר טוב, ולפי דעתי בארץ גם הממרח שלנו עשו באמת מבשר, אבל תכלס אין לי מושג כי לא בדקתי את זה. תשמעי, השילוב של שניהם ממש טעים. אצלנו במנות קו אין דברים כאלה, וחבל מאוד שאין בשר. כן, ממש טעים הקרקר. בשביל חיילים בשטח זה בכלל פגז. מצחיק אותי שבישראל כל מה שיש לנו מהחלבון מהחי זה רק טונה. ועוד פעם טונה, ועוד טונה.
תמיד יש תונה. לא מבין איפה הבשר במנות קרב ישראליות, הגיע הזמן שיהיה. תתאמי מהממרח כבד, מה את מנסה לנגב את הממרח עם הקרקר? בקיצור חברים, אני מביא 10 מתוך 10 נקודות לממרח כבד כי הוא ממש ממש טוב, ולשני הממרח הבשר בעצם אני נותן 9 מתוך 10 כי הוא די מלוח. האמת חברים, מכל מה שאכלנו עד עכשיו אני כבר לא רעב בכלל, אבל יש לנו עוד דברים לטעום, כמובן שעדיין לא הגענו לדברים המתוקים. אז יש לנו כאן נזיד מירקות, ואגב רציתי להגיד ששכחנו להזכיר כמה דברים חשובים. במנת קרב הזו יש לנו 3 מגבונים נמלחים לחיטוי ידיים, סכום או כל דבר אחר שתרצו. כל מגבון כזה בעצם מיועד לחיטוי לפני כל ארוחה, שזה ארוחת בוקר, צהריים וערב, שלדעתי זה מאוד חכם, כך בטוח לא נקבל שלשולים בשטח. אצלנו במנת קרב הישראלית אין דבר כזה. אני זוכר שהרבה מן החבר'ה היו לוקחים איתם מגבונים נמלחים ופדי אלכוהול לשטח כדי לאכול עם ידיים נקיות, וגם אני זוכר שהיו לוקחים את הג'ל אלכוהול הזה שהיה ממש נורא אחרי כמה ימים בשמש בשטח. не в сухом пайке, либо влажные салфетки, такие же, либо алкогольные салфетки по-разному, есть и ג'ל. ויש לנו פה 3 סוגי אבקת שתייה שכנראה הם מיועדים לארוחת בוקר, צהריים וערב, אבל אנחנו ניתם אותם בנפרד כדי לא לערבב טעמים. קיצר, בואו ניתם את הנזיד מהירקות. אני אישית לא אוהב דברים כאלה, בואו ניתם. אני רוצה להגיד שישר אחרי שפתחתי את קופסת השימורים הערכתי את הירקות שזה משמח, ואני לא, אולי כי אני מצונן? אל תסתכל עליי ככה, הפעם את עומת ראשונה, אבל אני לא אוהבת. טוב, אני לא אהבתי. שוב, חבר'ה, אני רוצה לציין שיכול להיות שמישהו מכם מת על זה כמו, כמו על השיעורי דנות קרב ישראליות, ולכן אני גם לא אדרג את זה, כי זה לא הוגן. אני אישית לא יכול להבין מה יש פה, חסה? מה יש פה? כי ככה מהמראה החיצוני זה לא ברור, כי הכל מעורבב, אי אפשר להבין מה הטעם. נגיד אני רואה פה בצל ו... יש פה חצילים, פלפל, שום, גזר, בצל, רסק עגבניות ועוד כמה דברים. בוא נגיד ככה, אני לא אוהב נזיד ירקות ולא אוהב חצילים, אבל תכלס אפשר לאכול את זה, ועם הקרקרים זה בכלל לא רע. כמובן לא הדבר הכי טעים בשבילי, אבל יכול להיות שחלקכם כן אהבו את זה, במיוחד בשטח. בואו נעבור למנה הבא. אז הדבר הבא אצלנו הוא ממרח גבינה, אמור להיות מאוד מאוד טעים. אצלנו בישראל כמובן שאף פעם לא יהיה דבר כזה במנת קרב, ו... גם מי שרצה, לדעתי זה לא מתאים לטמפרטורה הישראלית ולכן זה לא אפשרי. אפילו רשום פה לשמור בטמפרטורה מ-0 עד 20 מעלות, אצלנו במדבר זה יכול להגיע עד 50 מעלות. אז חברה שלי כבר מכרה את הגבינה על הקרקרים והתחילה לאכול, אך עצרתי אותה בזמן. כי צריך לאכול את זה מול המצלמה וישר להגיד את מה שהיא חושבת למצלמה, כדי שבעצם תראו את התווי פנים שלה, את הרגשות. תשמעו, זה ממש ומגרה. קיצר תקשיבו, בואו נסתיק לדבר ואני אתחיל לאכול את זה. יאללה נו, תמרח יותר מהר, בא לי לטעום כבר. תקשיב, זה ממש ממש טעים. עוד לא הספקתי לטעום וכבר אכלת הכל? סבבה, מה הבעיה? אתה יכול לתת לי עוד. לא תודה, אני איתה אמן שלי לבד. במרחב זה נראה כמו גומי, לא? נט, סיר טוב וגריזינה. זה ממרח גבינה, איך רצית שזה ייראה? לדעתי צריך להוסיף עכשיו רק תה וזה יהיה ממש אידיאלי. תה? מה הקשר תה? צריך להוסיף מיץ. כן חברים, זה באמת ממש טעים, קצת שומני בשבילי, אבל עדיין ממש ממש טעים. מדרג בלי לחשוב 10 מתוך 10. חבל שלנו אין דברים כאלה במענק. אני גם מדרגת את זה 10 מתוך 10, ממליצה לכולם לטעום אם נהיה להם את המנת קרב הזאת. לבריאות שלכם חבר'ה! מה קרה? לא הבנתי, אכלת כבר הכל? איזה מהירה את? וואו, טעים!
וואו. יאללה, עוברים הלאה. בשבילכם חבר'ה זה יהיה כמה שניות ואנחנו קודם נסיים ונאכל את כל הגבינה. חברים, הדבר הבא שאנחנו תואמים הוא רסק תפוחים וריבת תפוחים. אנחנו חושבים שזה יהיה טעים עם האבקת מיץ. יש שלוש טעמים, פטל, אפרסק ודובדבן. אני חושב שאני אקח את ה... מה את רוצה? פטל? סבבה, אז אני אקח את האפרסק. לא נטעם את כולם כי אני חושב שאין ביניהם הבדל משמעותי ממש בטעם, אז את הדובדבן אשמור לפעם אחרת. יש לנו פה שני כוסות, אני מקווה שלפה נכנסים 200 ליטר של מים, לא יודע כמה באמת, אבל למי אכפת, בואו נטעם, נאכל ונערבב. אז הרסק, תפוחים והריבה נראים קצת אחרת, מעניין אם יש להם גם טעם שונה. Агуша, что ли, у вас? Агуша? Ну, есть у меня такая для детей. Так, ну, а яблочная... Аресек у хамут, сматок козе. Сладкое такое. Нереально. Таим, ло? Сад, маток. Давканил, аафти, ло маток не дай бешвели. Рыба, ло мазут, метука меот, тахлес, мило оев маток. Та, батуах, оев маток. אצלי בעד עכשיו הקרגר הלבן עם הריבה תפוחים. כן, נכון, הריבה באמת מתוקה. הרסק יותר טעים. לטעמי את הריבה עם הקרגר, זה יוצא בסדר. את הרסק אהבתי יותר כי הוא פחות מתוק. כזה חמוץ מתוק, כמו בילדות, ומזכיר לי את החמסוצים האלה שהיו. Это прям с кислинкой, мне очень нравится пюре. Чувствую, как будто мне 2 годика. Так, да. Тебе почаще агушу покупать? Да, меньше стану. Так, что это? А, у меня перец, да? Бони штет афарсек. А там по лому ван, конечно, бегаешь сам на термидей май. Как у меня? А у тебя? Малин. Малина, точнее. Так, это ребята. לעומת זאת הפטל הוא טוב, לדעתי הדובדבן היה יותר טעים משניהם, אבל את זה אתם לא תדעו חברים יקרים. כשאוכלים את כל זה ביחד, ריבה, קרקר ופטל, זה ממש ממש טעים. מדרגת את זה 10 מתוך 10, מאוד טעים חבר'ה, ואני פשוט אוכל בשקט. בואו נטעם את הרסק עם הקרקר, לדעתי זה לא יהיה משהו הכי טוב כי הוא נוזלי. טק. אוי, תנו ללושק. ותיבטה. הגעתי למסקנה שאת המנות המתוקות צריך לאכול עם הקרקרים הלבנים כי הם לא מפריעים לטעם, ואת הרסק תפוחים כדאי לאכול בכלל בנפרד, וכמובן על הדרך לתת כמה לגימות מאיזה מיץ, ואז זה ממש ממש טעים. אז הגענו לדבר האחרון, מסטיקים. רגע, רגע, זה שוקולד בכלל, זה לא מסטיקים. אז יש לנו, אגב, עוד דברים שנשארו פה, שזה בעצם תה, קפה, שחררנו לא לטעום כי זה באמת מאוד דומה מחברה לחברה. שכחת להגיד שלקפה יש תוספת? כן, לקפה יש לנו גם אבקת שמנת, לא יודע למה לא ראיתי אף אחד מהחבר'ה בצבא שמוספים את זה, נראה לי שזה בכלל לא קיים בישראל, אבל צריך לבדוק את זה. מה שאני עדיין לא יכול להבין זה למה יש פה שלוש שקיות סוכר גדולות. כמה גרם זה?
לא יכלו... בשביל מה? כמה כבר אתה שם סוכר? 3 כפיות בכל אחת? לא יודע. עכשיו השאלה החשובה, למה? גם בכלל צריך סוכר, כי גם ככה יש פה שתייה מתוקה. יש פה 20 גרם. את יודעת מה? בטח הם אמרו לעצמם, המנות הראשונות היו ממש מלוכות, אסיר בסוף להוסיף סוכר כדי שזה יתאזן. קודם כל סוכר לבן זה דבר שלא בריא במיוחד לחיילים, זה מוביל לסכרת, מקפיץ את הגלוקוז בדם בצורה מאוד חזקה, ואז גם מוריד אותו בצורה מהירה וחזקה. בשום מדינה כמעט, או בכלל, לא ראיתי סוכר ששמים מנות קרב. למה זה? לאן להוסיף? לתה, לקפה, בשביל מה? גם ככה יש לנו דברים מתוקים שאתם אוכלים ביחד עם זה. ואם כן, אז זה עדיין מטורף להוסיף שקית כזה של סוכר לתה, זה ממש הרבה מדי. אני יכול להבין שזה סבבה, זה יש 3 שקיות סוכר לנוחות, אבל עד 10 גרם כל אחד, וגם עדיין לא בריא, אז עדיף שלא. נגיד ממש... אני נגיד ממש אוהב דברים מתוקים, אבל אני מנסה שלא לאכול אותם כי זה לא בריא, במיוחד באלה שיש הרבה מאוד סוכר. סבבה, אני יכול להבין שאוכלים שוקולד פעם ב, אבל סוכר למה? בואו נעבור לשוקולד שלנו ואז למאסטיק. אגב, נשאר אצלנו עוד קרקרים, אבל כמובן שאין לנו מה לעשות איתם, אז נשאיר אותם לפעם הבאה שאני רוצה לאכול קרטון, כי זה בטעם של קרטון. עכשיו נשאר לנו שוקולד המכונה ברוסית שוקולד הקציני. רגע, היה פה 3 חתיכות או אכלת משהו? לא, זה היה ככה. ויש לנו פה 10 מסטיקים של מנטוס, ויש לנו פה עוד תבליט של ויטמינים ללוחמים של זמן מלחמה. אין להם את אפשרות לאכול פירות, אז הם צריכים לאכול בעצם תבליט הזאת שיהיה להם ויטמינים. ברשותכם אני גם לא אתם את זה. אגב, כשפתחתי את השוקולד ראיתי שהוא נראה יפה ומצוירת שם המילה ניצחון ברוסית, וזה היה בתוך טנק. סבבה, תני לי כבר את השוקולד. למרות שהשוקולד הוא מרים, הוא ממש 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 טעים. מדרגת 10 מתוך 10, בלי לחשוב פעמיים. יש שוקולדים שהם ממש ממש טעימים, אבל הם גם מתוקים. אז ככה שאי אפשר לאכול אותם הרבה, והם גם אחרי, יש להם טעם לוואי של סוכר. השוקולד הזה, זה לא ככה, הוא ממש טעים והוא לא כזה מתוק. Так, ну, в общем, что у нас осталось? Да, на протяжении всего обзора слюнки текут. Ну да. זהו, נשארנו על השולחן 10 מסטיקים, עכשיו שאלה מאוד חשובה. למה יש כאן 10 מסטיקים? זה מנק לאדם אחד. השאלה היא, מתי אתה אוכל מסטיק? בדרך כלל אחרי הארוחה. נגיד שאתה גם אוכל מסטיק לפני הארוחה. וגם נגיד שאתה אוכל מסטיק גם אחרי שצחצחת שיניים, או במקום. Ну, скажем, перед этим ты тоже хочешь съесть. Хочешь 6. Завтра хочешь почистить зубы жвачкой на завтрак и ужин. אבל זה יוצא 8. אז למה לזה יש פה 10 מסטיקים? Ну ладно, все. מה אתה רק מתלונן? שיהיה 10, נו. טוב, סבבה. 5 מסטיקים ישר בטעם פירות, זה מה שצריך לעשות. די טעים. כן, אבל קשה לי לא 5 מסטיקים. תודה לכל מי שצפה בסרטון הארוך הזה, אני מאוד מקווה שהוא היה מעניין מאוד בשבילכם. שימו לייקים חמים, תרשמו תגובות מעניינות, תשאלו שאלות וירשמו לערוץ. תודה לכם.